הרב צביקה כהן, הרבנים שנמצאים כאן, בני התורה וכל חברי המועצה, פעילים יקרים, מנכ"ל התנועה. לפני שהגענו לכאן היינו ביחד, כמעט כל הצוות כאן, היינו בתלמוד תורה של הרשת בהר נוף ביחד עם שר החינוך. אני חייב לומר שממש קידוש השם, קידוש השם אמיתי. ראה שר החינוך, מה זה ילדים שלומדים במחנה פליטים, כך אפשר לקרוא, בקרוונים הכי ישנים שקיימים. אני חושב שקיבלנו אותם בירושה מאיזה 5 התנחלויות שהתפרקו. והוא ראה כזאת שמחה, כזאת רמה של לימודים, מכיתה א' ועד כיתה ח'. הוא יצא נפעם ביותר וראה מה זה כוח של תורה, מה זה כוח של שמחה וכוח של יראת שמיים. אני שמח מאוד, באמת, אני מודה לך רב חיים על הסיור הנפלא הזה, לי זה נתן הרבה כוחות, הרבה אנרגיה, בעזרת השם, שאלו עמלנו, אלו הבנים, לראות את הנחת הגדולה של ילדי ישראל. בחמש שנים האחרונות, אפשר לומר, אם אני רוצה לסכם במשפט אחד, מה שעשינו כאן, מה שעשו חבריי, בעיריית ירושלים, ואנחנו עזרנו להם דרך התנועה בתפקידים שלנו. אין ספק שדברים אדירים עשינו בירושלים, אבל הדבר הגדול ביותר זה נושא של החינוך. זה לא סוד שאישרנו לעיריית ירושלים 1 מיליארד שקל, סכום ענק, שאף פעם לא חלמנו אפילו, לא חלמו על כזה סכום, לבניית כיתות לימוד, וזה לא מליצה, זה כבר מתבצע, וכבר החלוקה, וכבר העירייה מאשרת, ועומדת אשר בישיבה האחרונה את כל הפרויקטים. זה עשרות או מאות פתרונות לבתי ספר ותלמודי תורה לילדים, שלא היו קיימים עד היום, ואין לתקציב המדינה לא היה פתרון. זאת גולת הכותרת שלנו, החינוך והחינוך והחינוך, ילדי ישראל. כמובן שעשינו עוד הרבה מאוד דברים, ולכן בפתיחת הסניף היום, שאנחנו פותחים היום את המשרדים של הבחירות שהתקיימו בעזרת השם בכ"א חשוון, אני רוצה קודם כל להוריד את כל המתחים ולהצהיר, נבחרת מצליחה לא מחליפים. ולכן ברוך השם הנבחרת שלנו בראשותו של צביקה ושל כל חברי המועצה, כולם, ללא יוצא מן הכלל, ברוך השם, ברוך השם. המשימה שלנו זה להכניס חדשים, לא במקום אלא בנוסף. והיעד שלנו, אני יודע שיעד לא קל, אני לא סתם מזורק באוויר, אבל יעד ברור ושבר השגה, אנחנו נהיה בעזרת השם, עשייה גדולה בירושלים. אני לא סופר מנדטים, אבל אנחנו נהיה עשייה גדולה בין כל עשיות בירושלים, זאת המשימה שלנו, ושם אנחנו רוצים לחתור ולהגיע לשם. הציבור הספרדי ברוך השם היום מלוכד, כולו רתום, כולם ראו מה שעשו בחמש שנים וכולם מבינים ששז בירושלים היא הבית האמיתי לכל הספרדים בירושלים, וחלילה בחס שאף אחד לא יעלה בדמיונו ויחשוב מה יקרה אם שז תחלש או חלילה בחס לא יהיה מספיק כוח בירושלים. שיחשבו על כל מה שקרה בחמש שנים האחרונות ומה שעתיד להיות, איפה תהיה הכתובת, איפה תהיה הכתובת של הילדים והבנות, עם הרישום שלהם, איפה יהיה הכתובות לבינוי, איפה יהיה הכתובות לפעולות תרבות, ואיפה יהיה הכתובות מי יעשה את כל הפעולות לבני הישיבות ולנשים שלהם, וכל מה שנעשה בחמש שנים האחרונות. ולכן אני חושב שהדברים, תהיה לכם מערכת מאוד קלה מבחינת ההמולה, לא צריכים, רק פשוט צריך להגיע לכל מקום ולפתוח קהלים חדשים בשכונות המרוחקות, בשכונות הקהל מסורתי גדול מאוד שאנחנו יכולים להגיע אליו, ושם אנחנו נגיע בעזרת השם. אז חזקו ומצאו. המקום הזה כבר ראיתי, הצגתם לי את התוכנית, אני רואה שכבר יש לכם תוכנית אסטרטגית ברורה, איך אתם עובדים עם שרי מאות ושרי עשרות ושרי אלפים, להגיע בעזרת השם. אנחנו מתחילים, אתם כבר התחלתם, ונתחיל לצאת לשטח. אכזב אתכם לגבי המועמד שלנו לראשות העיר, גם זה יגיע. מתי? יגיע בעיתו בזמנו, יגיע באופן ברור. אני אגיד לכם, אנחנו רוצים שהמועמד שהציבור החרדי יתמוך בו ינצח. לשם אנחנו חותרים.
וכשנגיע למסקנה מי מנצח, אתם תדעו כבר כולכם מי זה המועמד הזה. למשל יוני הסיכוי לנצח אחרי פעם קודם. אם זה קל, היינו מודיעים כבר מזמן. אני אומר, אנחנו רוצים ללכד כמה שיותר קונצנזוס סביב המועמד, שהוא גם ינצח. ולכן אנחנו עושים פגישות וקצת סבלנות וקצת קשיים, אבל בסוף נגיע לזה. אסור חלילה וחס שהציבור, שעיר כמו ירושלים, עם ציבור כל כך גדול ומגוון וחשוב, לא שהמועמד שהם תומכים בו שלא ינצח. זה כל הסיפור. זה כל התורה והרגל אחד, אבל קשה, צריך בשביל להגיע למסקנה, אין לנו רוח הקודש. אנחנו צריכים להגיע, בודקים וסופרים, ובאיזה שם נגיע לזה עם קצת סבלנות. אז שוב, תודה לכולם. אני מקווה שבעזרת השם יומם ולילה יעבדו כאן ויביאו את התוצאה. עיני כל הארץ בסוף, כשנגמור את הבחירות בכף א' חשוון, יגידו מה קרה בירושלים. אז לכן אנחנו חייבים להצליח כאן. צביקה, אחראית גדולה תפחה, אתה וחבריך, ואני בטוח שתעמדו בזה. חזקו ואמצו, עלו והצלח בעזרת השם.